מתחילת השנה אני ידעתי שמצופנת אני צריכה להיזהר. מי זאת צופנת? אמא של שיילי. מי זאת שיילי? תלמידה של נורית כמובן. אז מה קרה? נורית בדיוק מספרת. נורית, דברי, אני כאילו מקשיבה. אני מקשיבה. היא מהאימהות האלה שמפעילות את כולן וידן בכל, שגורמת לך גם תחושה כזאת של מי את בכלל ולמה כאילו הקשבה, את איתי? וואי, לגמרי. כן, אז מה אמרתי? מה אמרת? אמרת מילים שהתחברו למשפטים, וגם היה שם... טוב, אני חלמתי בעקיף, סליחה. ריכוז! תמשיכי. עכשיו אני לא זוכרת איפה הייתי. דיברת על זה שאת מקבלת מצופנת תחושה של מי את בכלל? נכון, תודה, הקשבה. שאגב, היא אף פעם לא אומרת לי מילה טובה, וזה שאני כל כך משקיעה בבת שלה. שאגב, היא ילדה באמת מקסימה, פשוט מה לעשות, יש לה קשיים. אני שומעת שאת כל כך מתוסכלת, נורית. זה מזכיר לי מישהי שאני מתמודדת איתה, שכל הזמן חושבת שיותר טובה ממני, לא חשוב שמות, הקשבה. בכל מקרה, מה זה קשה לי איתה? באמת, אני לא יודעת לעשות. כאילו הקשבה, אני לא כל כך פנויה לזה כרגע. צופנת בדרך לפה לדבר איתי בשם כמה הורים מודאגים. וואו, ואיך את מרגישה עם זה? אני בסטרס לא נורמלי, אני ממש... תראי מה את צריכה לעשות. לקבוע עם שיילי פרטני. לכתוב לאמא שעשית פרטני, זה לא עוזר, הילדה לא מתקדמת. זה לא עוזר לי, בדרך לכאן עכשיו. וחוץ מזה, אולי גם פרטני כן יעזור לשיילי. זה לא העניין כרגע. אני פשוט עובדת עצות. אני מרגישה שאני צריכה לשים לה גבולות, להיות קשוחה, לא לתת לה לערער אותי. זה פשוט לא אני, אתן מבינות? אוי, תודה לאל, אני חשבתי שאת לא תדברי לעולם. כאילו הקשבה? נורית משתפת אותנו בתחושות שלה. בואי נשתדל לתת לזה מקום. אבל אני שתקתי. אני לא שתקתי. אני שתקתי כמו דג. כמו דג מחוץ למים, שאני פרפר. לקח לי זמן למצוא אותך. החדר הזה נמצא ממש בקצה המסדרון. צופנת, הקדמת. אל תשאירו אותי איתה לבד. אל תדאגי, אנחנו כאן איתך. אל תדאגי, אנחנו כאן איתך. זה מה שאמרתי. טוב, תשמעי, יש בעיה מאוד רצינית בשיעורים שלך, וזה רק הלך והחמיר. אני לא מתכוונת שהבת שלי תשלם את המחיר על חוסר מקצועיות שלך. תקטעי אותה. זה פתח לצרות, צריך לשים פה גבול. חכו רגע, זו הזדמנות לראות מה עומד מאחורי הכעס שלה. תקשיבו, יש בו את מה שנאמר בין המילים. מה שנאמר בין המילים זה, אני יותר טובה ממך. היא באה לתקוף. תגיבי, נורית. אני לא מתכוונת לתת לדבר הזה. צופנת, תני לי להשחיל מילה. לא, סליחה? להשחיל מילה? את עוד מתלוננת? את צריכה לשמוע את כל מה שיש לי לומר ולתת תשובות. אני יודעת כל מה שקורה בכיתה. שיילי מספרת לי הכל, אני יודעת בדיוק מי תרמתי על המורה. טוב, זה לא עבד כמו שצריך. זה בדיוק מה שקורה לי בשיחות איתה. היא לא נותנת לי לדבר, היא רק הייתה מקשיבה לי. ברור, נורית. זה ממש קשה לפנות מקום להקשבה כשאת בעצמך מוצפת וכשמתקיפים אותך. אולי ננסה רגע לנשום יחד. ולהקשיב עם הלב. יש כאן אימא שהגיעה, היא נסערת. היא מודאגת. אני יודעת כל מה שקורה בכיתה שלך. את צודקת, זה פשוט כל כך קשה לי. אני מרגישה שאני נותנת לה לרמוס אותי אם אני לא מגיבה ופשוט לא אומרת כלום. פשוט תעשי כמוני. אני תמיד מכינה את התשובה מראש. זה לא משנה מה הצד השני אומר. אם מסיימת לדבר, אז אני אומרת את שלי. ככה אי אפשר להגיד עליי שלא הקשבתי. כן, אבל את כאילו הקשבה. אני אלך עם מה שהקשבה הציעה. עם הלב את אומרת? עם הלב. את לא עושה את העבודה שלך כמו שצריך. אני לא יודעת איפה למדת ומה עכשיו. אני מודאגת נורא. אני מרגישה שנכשלתי בתור אימא. הבת שלי כל כך מתקשה במקצוע שלך. הקשבה, את שומעת את זה? אני שומעת. את שומעת גם, נכון? אני שומעת. לא יודעת, אולי הזנחתי את הבית בזמן האחרון. העבודה ממש מטורפת. איזה מין אימא אני. איך נתתי לציונים שלה להידרדר ככה? אני רוצה לדעת בדיוק איך את מתכוונת לפתור את זה. צופנת, אני רוצה להגיד לך שאני שומעת אותך באמת. תודה. אני מרגישה כמה אכפת לך וכמה חשוב לך למצוא פתרונות לשיילי. וגם לי זה חשוב. אני פה בשבילה ואני איתך. יופי, זה מרגיע לשמוע. שיילי ילדה מקסימה, ואני ממש שמחה שהיא בכיתה שלי.
היא כל כך תורמת לאחרים. טוב, אז תודה רבה על השיחה, באמת זה היה מאוד מרגיע. אני כל כך שמחה שדיברנו. שיתוף הפעולה בינינו יקדם אותה בוודאות. כן, וסליחה שככה התפרצתי כשנכנסתי, פשוט הייתי באמת מאוד נסערת. זה בסדר. תודה, טוב, צפנת. להתראות, תודה. להתראות. הקשבה. איזה שינוי חוללת פה. את כל מה שהיה חסר לי בשיחה איתה. אני ממש שמחה שעזרתי. ונורית, פעם הבאה, מההתחלה תקשיבי אימא'לה. את מתכוונת עם הלב. עם הלב! אני לא מבינה, מה זה תקשיבי אימא'לה?